אם אתם מריצים הודעות בפייסבוק ויש לכם המון לידים שהם בכלל לא רלוונטיים, זאת אומרת לידים ששיעור פרטים ולא ענו, או שהם בוטים או שהם מתחרים, אני הולך להראות לכם למה זה קורה, איך לשפר את זה, והחלק הכי טוב זה שלא הולך להעלות לכם שום דבר. אז תנו לי להציג לפניכם את Conversion API או בכינויו קאפי. כדי שאוכל להסביר לכם מה זה קאפי, אני צריך להסביר לכם קודם כל איך המערכת של פייסבוק עובדת. עכשיו, בדיפולט, כשאתם מפרסמים הודעה בפייסבוק, יש לכם, נעשה את זה, יש לכם בעצם את המודעה שלכם, ואתם בעצם רוצים להשיג לידים. עכשיו, יהיה לכם הרבה אנשים שיגישו פרטים, שהם בכלל לא הלידים הרלוונטיים שלכם. יכול להיות אנשים שהם בכלל בוטים, או שהם מתחרים, ובתוך זה גם יש את הלידים הרלוונטיים עבורכם, אבל זה בא בנוסף עם בוטים ומתחרים, והדבר הכי נפוץ ביותר זה לידים שבחיים לא עונים. עכשיו, הדרך שבה פייסבוק עובדת, זה היא רואה מי הגיש פרטים, מי הפך להיות ליד רלוונטי, והיא בעצם מטרגטת את אותם אנשים שהשאירו פרטים, ועושה אופטימיזציה לפי זה. מה שהיא לא יודעת, היא שהרבה מאוד מהלידים שהגישו פרטים, הם בכלל לא לידים רלוונטיים. הם יכולים להיות מתחרים, בוטים ולידים שלא עונים, וככה בעצם אתם אולי חושבים שהקמפיין שלכם עובד טוב, כי אתם רואים עלות לליד מאוד נמוכה, אבל אין לכם לא פגישות, לא הגעות ולא סגירות. פה ה-Conversion API נכנס לתמונה. באמצעות ה-Conversion API, מה שבעצם קורה, זה שיש לכם את אותו אנשים, נחזיר את זה חזרה, את אותם אנשים שמגישים פרטים, ואחרי זה, מכל האנשים האלה, ככל הנראה יהיה אחוז קטן שיהפוך לכם לפגישה, וכנראה מי שיהפוך לפגישה זה לא הולך להיות המתחרים והבוטים, זה כנראה הולך להיות הלידים הרלוונטיים. ומאותם אנשים שקבעו פגישה, הולך להיות אחוז יותר קטן שגם ממש הגיעו לפגישה, שגם הם הלידים רלוונטיים, ומאותם אנשים שהגיעו לפגישה, הולך להיות אנשים שיסגרו את הפגישה, שהם כבר לקוחות. אתם בעצם רוצים להגיע למצב שאתם מאפטמים את הקמפיין שלכם לא על פי הלידים, אלא על פי כל מה שקורה פה. כי ברגע שאתם בעצם מכניסים לפייסבוק את המידע, שאני רוצה את הלידים האלה והאלה והאלה, אתם מקבלים איכות לידים הרבה יותר טובה מאשר לקבל את כל הלידים שנמצאים פה. עכשיו, אחרי כל הקשקושים האלה, אני קצת רוצה להסביר לכם את החלקים הטכניים של הדבר הזה. עכשיו, כדי שתוכלו להטמיע את ה-Conversion API לתוך קמפיינים שלכם, תצטרכו שני דברים. אחד זה גישה לתוך ה-Ads Manager, ודבר שני, אתם צריכים CRM, שממנו תוכלו לשלוח את ה-Conversions חזרה לתוך פייסבוק. אני משתמש ב-CRM שנקרא Go High Level. אם אתם רוצים את ה-CRM פלוס כל התבניות מוכנות מראש של הדברים האלה, שלחו לי הודעה ואני אשלח לכם את הלינק. ובואו נתחיל. דבר שאנחנו רוצים ליצור קמפיין חדש, נלחץ פה על קמפיין מסוג לידים. דבר שני, ניכנס פה ל-Ad Set, וניכנס פה ל-Instant Form, והדבר הראשון שהופיע לנו זה ה-Performance Goal, שבברירת מחדל הוא יהיה על מקסימום number of leads. אנחנו רוצים לשנות את זה למקסימום number of conversion leads, ואז יפתח לנו העמוד הזה של Setup in Event Manager, לוחצים עליו בחיצה אחת. השלב הבא זה ללחוץ על Connect Data, על Web, ובעצם ליצור פיקסל חדש. אני לא יכול לעשות את זה כי כבר יש לי אחד קיים, אז בשנייה שעשיתם את זה יפתח לכם הפיקסל פה, אתם תרצו להיכנס לסטינג, ויש פה עכשיו שתי דברים שאתם רוצים לשמור לכם, שישמשו אותנו בהמשך. אחד, זה את ה-Data Set ID שנמצא פה. שתיים, אתם רוצים לגלגל למטה, עד שאתם מגיעים למקום הזה, אתם לוחצים על Setup Without Data Quality API, Generate Access Token, ובשנייה שתלחצו על זה יופיע לכם עוד מלא מספרים באותיות, אתם רוצים לשמור את הדבר הזה גם. כשסיימתם את זה, הולכים ל-CRM, ובואו נראה מה עושים הלאה. אז החלק הבא של הסרטון יהיה רלוונטי רק אם אתם משתמשים ב-Go High Level. אם אתם לא משתמשים ב-Go High Level, תצטרכו פשוט לפענח איך עושים את זה ב-CRM שלכם. ב-Go High Level אתם רוצים להיכנס ל-Automation, Create Workflow, Start from Scratch, ועכשיו הטריגר שאתם רוצים לשים פה, זה בעצם הטריגר שממנו אתם רוצים לשלוח את ה-Conversions. אני שם את זה בתור Appointment Status Save. זאת אומרת עכשיו, כל מי שקובע פגישה, כל ליד שקובע פגישה, אני בעצם רוצה לשלוח אותו חזרה לתוך הפייסבוק, כדי להסביר לפייסבוק שזה ליד שאני רוצה לקבל עוד ממנו. הדבר הבא שאתם רוצים לעשות, זה ללחוץ כאן על פלוס, ולרשום פה Meta Conversion API. אתם רוצים לעשות את זה בתור Ad Manager, סליחה, על Integration, על Lead Event. ב-Access Token אתם בעצם מתיקים את מה שהעסקתם פה, וב-Data Set ID אתם בעצם לוקחים את מה שהיה לכם כאן. ב-Stage Name אתם קוראים לזה לפי השם של השלב שנמצא בו, אפשר לקרוא לזה Booked. Value זה אם יש סכום מסוים של לקוח שלם, אתם יכולים להוסיף פה, אני כרגע לא אעשה את זה. רגע, כשאתם שמים את זה, אתם לוחצים פשוט על Save Action, ועושים את ה-Workflow אותו Publish, שומרים אותו, וכאן נגמר העבודה שלכם. עכשיו, השלב האחרון זה שאתם רוצים לראות אם כל מה שעשיתם בכלל עובד, אז הדרך לבדוק את זה, אתם הולכים חזרה ל-Event Manager, וב-Overview, בכל פעם שנשלח Event חדש, זה אמור להופיע לכם פה. כרגע, בגלל שזה חשבון דמה, אתם לא תראו כלום, אבל זה המקום שאתם צריכים להסתכל עליו כדי לבדוק אם זה עובד. בשלב האחרון, אתם רוצים פשוט את הדאטה סט שיצרתם, להדביק פה, ולהמשיך לעשות את הקמפיין בדרך שאתם רגילים אליה, וזהו, זה כל מה שצריך לעשות. עכשיו, בכל פעם שתקבעו פגישה בתוך ה-High Level,
אז זה ישלח את ה-conversion חזרה לתוך פייסבוק, ובעצם אומר שתשיגו לידים הרבה יותר איכותיים, ותעשו הרבה יותר כסף כתוצאה מכך. אז זהו להיום, תודה שצפיתם, אני עכשיו חוזרת לעשות הרבה סרטונים כמו שהייתי עושה פעם. אם אתם רוצים סרטון ספציפי, אני אשמח שתגיד לי על מה אתם רוצים שאני אדבר עליו, ואני אעשה את זה, אז תודה רבה שראיתם את זה, שיהיה לכם יום טוב.